ערב טוב, ערב טוב. Good evening everybody. ערב טוב לכולם. ספורט לייב צ'אט. והערב אנחנו עם רחלי פייגה ויגדורצ'יק. רחלי ויגדורצ'יק, האלופה. עוד מעט היא תצטרף אלינו. מה שלומכם? אנחנו אחרי כבר רשימה יפה וארוכה של אורחים שמתארחים אצלי כאן בספורט לייב צ'אט. והערב אנחנו, אני מארח את רחלי ויגדורצ'יק, מתעמלת אומנותית שהשתתפה במשחקים האולימפיים בבייג'ין 2008, מאמנת היום את הנבחרת הלאומית הקבוצתית. שם ויגדורצ'יק אומר הרבה, מייחוס המשפחתי, נדבר עליו קצת, אבל בעיקר נדבר על רחלי עצמה. בואו נראה איזה משקפיים נראים יותר טוב, אלו, נראה לי, לא יודע, אתם תגידו. כן, אז הערב אנחנו עם רחלי ויגדורצ'יק. For the people who speaks English tonight, this evening we are with רחלי ויגדורצ'יק, a rhythmic gymnast, a coach, but this interview will be in Hebrew, of course. So that's for the people who speaks English and wants to join us. But if you have any question to Rachely, you can do that on chat and just write your questions. And I'll try to translate to Hebrew and English. מי כותב לי פה הזוג השני? בוא נראה. הזוג השני? יאללה, הולך, נו. ולאו אחי, אני מוריד אותם באמצע. טוב, אז רחלי, ברגע שאת מוכנה, פשוט תלחצי על הריקווסט ונצרף אותך אלינו. מתרגש לארח את רחלי ויגדורצ'יק, שבעצם מתעמלת מגיל מאוד מאוד צעיר. זה עופר טל. היי, עופר טל. כיף לראות שאתם מצטרפים אלינו. רחלי, מתי שאת מוכנה, אני יודע שאת פה, אני רואה שאת פה, רחלי כותבת לי אני פה, את צריכה פשוט ללחוץ על הריקווסט, תחליקי אולי את היד מלמעלה למטה, תלחצי על המסך ואת תקבלי אפשרות כזאת לריקווסט. אז עוד מעט רחלי תהיה איתנו. אם בינתיים יש לכם שאלות, דברים שאתם רוצים לשאול את רחלי, תחילו לרשום, ואני ארשום לי כאן על הדף, ושאני אוכל לשאול את רחלי בהמשך הרעיון. כל הפורמט הזה של ספורט לייב צ'אט הוא בעצם רעיונות עם, הנה רחלי, עכשיו את מבקשת ריקווסט, בעצם רעיונות עם ואנשי ספורט משפיעים בספורט הישראלי והעולמי. בהמשך עוד יהיו לנו רשימה ארוכה של אנשים. הנה רחלי הצטרפה. הצלחת, איזה כיף. מה העניינים, רחלי? בסדר, מה נשמע? מצוין, מצוין, כיף לראות אותך. בינתיים, תוך כדי זה שהצטרפת אליי למסך, אז עוד ועוד מצטרפים אלינו, בטח חלק מהשמות את מכירה, מענף ההתעמלות אומנותית, אני רואה יאנה קרמרנקו, ועוד כל מיני, ובר שפו, ואיזה כיף. אז, ויעקב לוי מההתעמלות מכשירים, וארז קפלן מלאס וגאס, מסירק דה סטולי. איזה כיף, אז שלום לכולם. אז שוב ערב טוב רחלי. אני סיפרתי לכולם על הפורמט, אני מספר תמיד על הפורמט של הרעיון הזה, שזה מדובר על בערך בין 30 דקות לשעה של רעיון, תלוי איך זה זורם לנו ואיך שבא לנו. כאשר בסיום הרעיון יש תמיד מספר שאלות קבועות של this and that, שאלות שצריך לענות עליהן מהר, אבל בגדול אנחנו מדברים עלייך, ולמרות השם ויגדורצ'יק, אני רוצה דווקא לדבר עלייך ופחות על אימא אירה, כמובן שנזכיר אותה. אז איך זה להיות אימא לשני ילדים? שתי בנות. וואי, האמת שזה מורכב, וזה אחד הדברים המאתגרים בחיים. ואפילו לפני הרעיון שלנו, הייתי בלחץ שהקטנה תרדם.
כדי שנוכל לנהל את הרעיון הזה כמו שצריך, ואת הגדולה סגרתי בסלון, אמרתי לה, את לא נכנסת לחדר, אין אימא עכשיו לכמה זמן. וואו, וואו, וואו. אז זה מאתגר, זה מאתגר ממש. היא בייחוד עם, עם העבודה שלנו באולם, שהיא 24 שעות, צריך למצוא איך משלבים את זה ביחד, וזה לא פשוט. תגידי, עצם העובדה שאת נשואה לשון, שהוא ספורטאי עילוי בעצמו, בענף הכדורעף, כדורעף רופאים, זה משהו שעוזר בהורות, בזוגיות, שני ספורטאים שבעצם מבינים על מה השנייה מדברת? בטח, לחלוטין. אני לא הייתי מגיעה לאן שאני היום בלעדיו ובלי התמיכה וההבנה הזאת. הוא נמצא שם לאורך כל הדרך כי הוא יודע מה זה, והוא מבין בעצמו, ואנחנו כזה קצת... הוא בתחילת הדרך, כשהיינו בזוגיות, היה המון בחול, ושעתיים אחרי הלידה של הבחורה, הוא כבר היה בטיסה ליפן. וואי. והייתה, כן, אז הייתה תמיכה מאוד מהצד שלי, כי אני יודעת בדיוק מה זו הדרך הזאת להיות ספורטאי הישגי ברמה הכי גבוהה. ואז עכשיו הוא קצת מחזיר לי, הוא מאזן את הדברים, כי אני כל הזמן מחוץ לבית, אבל אי אפשר לעשות את זה עם בן אדם שלא חווה את זה, שלא יודע מה זה, שלא יודע מה זה, במה זה דרוש. שלא יודע מה זה לבוא הביתה אחרי יום קשה באולם, ולדעת להכיל את זה ולהבין, ולא הייתי מגיעה לאיפה שאני היום אם הוא לא היה שם לידי. אף אחד אחר לא היה מצליח להבין את זה. בטוח. תגידי, איפה, אפרופו, דווקא בא לי קצת לשאול לשון, איפה הוא היום בעניין של הספורט שלו, בעצם מה, הוא גם מתכונן למשחקים אולימפיים, או... מה קורה איתו? אז זהו, שהוא עכשיו בעצם בנבחרת ישראל בכדורעף חופים. כן. היו להם קצת עליות וירידות, הם היו במסלול לריו, האמת שמאוד קרובים להשיג את הקריטריון, והיו הזוג הישראלי הראשון בעצם, שהגיע לדירוג כל כך גבוה בעולם. אחר כך הוא חזר קצת לאולמות, ועכשיו לאחרונה הוא חזר שוב לחופים, והם בונים את הזוגיות שלהם, זה זוגות, כן. יחד. עכשיו שהשנה בעצם נדחתה האולימפיאדה בשנה, אז אולי זה נותן קצת אופק לנסות לעשות עוד מינימום. זה לא פשוט, אבל כן. זה גם חלק מחלום. והוא גם מאמן עכשיו בצוות שמאמן את נבחרת הנערים בכדורעף אולמות, זה גם איזשהו תחום ככה שהוא מתנסה בו ומתחיל ככה ללמוד אותו. נהדר, אז אם הוא שומע אותנו וגם אם לא, אז תעבירי לו את המסר שאני אשמח... לשוחח איתו גם ולקבל קצת יותר מידע על כל הענף שלו ולשמוע קצת עליו, זה יכול להיות מעניין, כי הפורמט הזה של הספורט לייב צ'אט הוא לא רק לאנשי התעמלות על כל ענפי ההתעמלות, כי כבר היה פה אריק זאבי ומירי נבו מערוץ הספורט, אז הכוונה היא באמת להרחיב את היריעה, ושון, אתה מוזמן אם אתה שומע אותנו, ואם לא, אז רחלי תמסור לך. אני רוצה... אני ראיתי שהוא בדיוק יצטרף, הוא פספס המחמאות שנתתי לו, אז זה בעיה. אז עוד פעם, שון, אתה לא מבין איזה מחמאות קיבלת פה. בלעדיך לא היו פה שתי בנות קטנות. לא הייתה רחלי, לא הייתה הקריירה של רחלי, אז כן. רחלינקה, אני רוצה באמת לקחת מהנקודה שאת הזכרת כרגע, על העניין של הדחייה של המשחקים האולימפיים בטוקיו, מ-24 ביולי השנה לשנה הבאה בדיוק ביולי 2021. מה זה עושה לקבוצתי שאותה את מאמנת ביחד עם אמא אירה ועם נועה, נועה קדוש, נכון? בטח. אז מה זה עושה לקבוצה כזאת שמתכוננת וכאילו הייתה, הכל כבר היה מוכן, השגתם את הקריטריון האולימפי, איך אתם שומרים על המתח הזה לקראת השנה הבאה? אז נחלק את התשובה לכמה חלקים. הדבר הראשון זה, אני חושבת שלספורטאי זה אחד הדברים הכי קשים ומורכבים שיכולים לקרות. כי ההכנה המנטלית והפיזית והנפשית היא כל כך גדולה והיא כל כך מכוונת מטרה, ובהתאמלות בכלל, זאת אומרת, זה כל החיים אתה עובד רק בשביל הדבר הזה, והשנה הזאת היא כל כך מורכבת, הכל הופך להיות מאוד אמוציונלי, כל אימון הוא מורכב, יש חששות, יש פחדים, אתה רוצה להיות הכי טוב, אתה לא רוצה לאכזב,
וברגע שזה, קודם כל זה נקטע בהתחלה, ולא היה ברור לאן זה הולך, ואז יש את התחושה, גם אנחנו בצוות, כמאמנים, והבנות בעיקר, של מה עושים, אנחנו רגע מורידים הילוך, לא מורידים הילוך, זה משהו זמני, זה יחזור רגע, שלא נפסיד את המומנטום, שלא נאבד את כל הדבר הזה, וכל הזמן היה דיבורים על דחייה, אני זוכרת יום-יום אימון-אימון שיחה שלי עם הבנות, לפעמים קצת יותר כלילה, לפעמים קצת יותר מורכבת, ניסיתי לתת להם מוטיבציה, אני, האמת שחשבתי שהעוצמה של המשחקים האולימפיים והכסף שמושקע היו חזקים מהדבר הזה, ואני מודה שהייתי אופטימית לגבי דחיית המשחקים, ניסיתי לשדר את זה גם לבנות, קצת אתה יודע, גם השכלה כללית, את העוצמה שיש בעצם לזכויות השידור, ושזה לא יהיה כך פשוט לבטל דברים כאלו, אבל באמת ברגע שזה קרה, זה היה שוק. דרך אגב, בחוזה של טוקיו, של העיר טוקיו כמארחת עם הוועד האולימפי, היה להם חוזה עד סוף דצמבר 2020, ולמעשה יפן היו יכולים לוותר על האירוח של משחקים האולימפיים, אבל בגלל מה שנקרא פורס מז'ור, כוח עליון, והכספים של זכויות השידור, שכולם בעצם מפסידים מזה, אז כן, זה נדחה. אז תמשיכי. אז זהו, ואז כשזה באמת התבטל, אז היינו באמצע אימון כשזה קרה, וראינו מלא כתבות, ואני זוכרת שאני ונועה יושבות ככה ומסתכלות אחת על השנייה, ואתה קצת לא בטוח איך לנהוג בעצמך, זאת אומרת, אז נתנו לאימון להימשך, אבל גם האינפורמציה הגיעה איכשהו לבנות, ואז אתה באמת נמצא, אני לא יודעת, כאילו, אני כל כך הייתי, הבנתי את הבנות, כי אני הייתי במקום שדומה עם הכנה לאולימפיאדה, ואמרתי לעצמי, אני לא יודעת איך אני הייתי מתמודדת עם המידע הזה, ומה הוא היה עושה לי ולמוטיבציה שלי ולאנרגיות שלי. ואז אתה יודע, אני חוזרת רגע לתפקיד של המאמן, ואני אומרת, רחלי, את צריכה רגע למצוא את המילים הנכונות, ואת ההתייחסות הנכונה לזה, כדי שזה יהיה כמה שפחות קשה, וכמה שיותר מיידי עם איזושהי ראייה לעתיד. כי בעצם קל יותר לספורטאי, ולדעתי למעשה אי אפשר בלי איזושהי מטרה. איזושהי מטרה, אפילו הקטנה ביותר, אחרת אתה תוכן מים, בייחוד בענף שהוא, מה שנקרא, סזיפי, כמו אצלנו. אז היינו צריכות קצת לעודד אותם בהיבט הזה. זה הרבה יותר קשה, אני מנסה לחשוב, אוקיי, ולהשוות את זה לענף שממנו אני בא, התאמנות מכשירים, שאין לנו בעצם לצערי קבוצה שמתכוננת למשחקים האולימפיים, יש לנו מתאמנים בודדים, תמיד זה היה שטילו ופעם אחת עם פליקס, ועכשיו זה עם שטילו ודולגופיאט, ואולי גם מדוודב, אבל זה נראה לי הרבה יותר קל לבוא ולדבר עם ספורטאי בודד אחד, שאתה צריך להתמודד איתו, מאשר פתאום 6-7 בנות, שכל אחת עם האופי שלה, עם האישיות שלה, עם הקשיים שלה, עם הפציעות שלה, עם המורל שלה, עולם ומלואו, ולך תתמודד עם דבר כזה, האם פה נכנס גם הפן המנטלי, ומבחינת המעטפת שיש לכן כקבוצה אולימפית? אז קודם כל, הקושי הזה לא נמצא רק במשבר הקורונה, זה הקושי בלאמן קבוצה, אל תשכח שנוסיף לזה גם את הגיל, זאת אומרת, המתעמלות אומנם בוגרות, אבל זה סי גיל ההתבגרות, בייחוד אצל מתעמלות שתוסיף לזה עוד כמה שנים קדימה, ואנחנו עוסקים בנשים שזה לא משנה כמה, כאילו מנסים להימנע ממגדריות בתקופה האחרונה, אבל יש לזה, אתה יודע, את הפלוסים והמינוסים של חבורת בנות שנמצאת תמיד בקצה מבחינה פיזית ומנטלית, אז לא רק בגלל הקורונה זה קשה, בוודאי שאנחנו מכירות את המתעמלות היטב וכל אחת את האופי שלה ומה היא צריכה לשמוע באותו רגע על מנת לשמר לה את המוטיבציה. גם לנו היה, עד עכשיו יש המון חוסר ודאות שזה קצת מקשה על הבניית תוכנית, על איך לגשת לכל מה שקורה לנו עכשיו. והפן המנטלי הוא תמיד עוטף אותנו, זאת אומרת יש לנו את ישי צור שהוא מהוועד האולימפי שהוא ליווה את עירה עוד בתקופות, עוד לפני הנבחרת הנוכחית, והוא תמיד נמצא שם איתנו, ואני חושבת שהיכולת שלי ושל נועה, כמתעמלות צעירות שהיו שם לפני זה, והן ככה עוד זוכרות, ואני חושבת שזה מוסיף המון,
גם לדעת מה לומר להן באותו הזמן ואיך לתת את העידוד הנכון. יפה, רחלי, אני עושה עכשיו מין קלוז'ר כזה על מה שדיברנו כעת, אנחנו נחזור לזה אחר כך, ואני רוצה לשאול אותך מהו זיכרון הילדות הראשון שלך, לאו דווקא מהתעמלות, מה את זוכרת, רחלי, הזיכרון הכי מוקדם שלך? וואו, אני לא בטוחה. האמת שאני בן אדם, אני עם זיכרון נוראי, כאילו, זיכרון קצר היא כן, אבל דברים שקרו לי, אני למדתי על עצמי שאני, כנראה זה מנגנון הגנה, יש לי המון הכחשות וסימונים ומחיקות בחיים. הרבה צוחקים עליי שרק בזכות זה אני מי שאני היום. אז בואי נגיד שאת הזיכרון הראשון של ההתעמלות, אולי את לא זוכרת, כי למעשה נולדת בתוך אולם, כמו כל הילדים של המאמנים שבאים איתם לאולם ההתעמלות מן הסתם, אז איפה את זוכרת עצמך מתחילה להתעמל בעצם ולהתחרות? מתי? אני זוכרת, אני יכולה להגיד דווקא שיש לי איזשהו, אני כאילו גדלתי באולם, באולם בקירת שרת, ואילן גם בטוח הרוב לא יודעים שאתה מכיר אותי מגיל אפס, ויש לך חלק מאוד משמעותי בקריירה הספורטיבית שלי, שהיית מאמן הכושר שלנו, וגם מאמן מנטלי, ונמצא שם תמיד, וגם ידעת מה לומר, הדמות הגברית שנכנסת לאולם, וקצת משנה את האווירה. נקודת האור. נקודת האור בדיוק באימונים. אני לא יודעת, קשה לי לומר, כי באמת כמו שאמרת, ההתעמלות האומנותית היא פשוט חלק כל כך מהותי מהחיים שלי. אני כן זוכרת את עצמי, לפני שהייתי מתעמלת רצינית, עושה הופעות בבית עם בגד גוף, ומראה רוקדת, ומנסה להמציא כל מיני דברים. מאוד אהבתי לעשות שואו בבית, והצגות וכולי. וכולם יושבים ומוחאים כפיים, ואמא שלי הייתה מעירה לי הערות מקצועיות כאלה ואחרות. אני לא יודעת, יש לי המון זיכרונות מההתעמלות האומנותית, אף פעם ניסיתי לקטלג אותם או לתת להם משהו על ציר הזמן, איזשהו קומפלקס גדול של חוויות שייצב אותי לחלוטין. אני דווקא זוכרת בתור ילדה שהייתה לי איזושהי תחרות, ושכחתי באמצע התחרות את התרגיל. כן, הייתי, לא יודעת, איזה גימל או משהו, ואני זוכרת שפשוט החלטתי שאני, בדרך כלל מה שקורה לילדות בסיטואציה הזאת, הן מתחילות לפקוד בברוכות מהמשטח. ואני זוכרת שפשוט הילתרתי במשך דקה וחצי, רקעתי עם עצמי ריקודים, ואני זוכרת את התחושה, וגם המאמנות אחר כך אמרו לי, רחלי, נראה לי שהתרגיל היה קצת שונה מבדרך כלל. וככה זרמתי עם עצמי, אז תמיד הייתי כזאת, לא יודעת, אהבתי במה, אהבתי להופיע. אז בעצם עשית, כשהילתרת את התרגיל הזה, זה היה תרגיל מהסלון, כן, היו לי כל מיני הבזקים. בתור ילדה, היית ילדה מפוקסת או אסטרונאוטית כזאת? איך היית מגדירה את עצמך? אני לא יודעת, הייתי יס-מנית. אוקיי. היית ילדה טובה, זאת אומרת, עשית מה שהמאמנות אומרות. כן, עשיתי מה שאמרו לי, לא הייתה לי, בהתחלה לפחות לא הייתה לי איזו אמביציה פנימית, זאת אומרת, כן. הבנה למה אני עושה מה שאני רוצה, או מה שאני עושה, או איזה רצון מיוחד. עשיתי כי זה מה שעשיתי, כמו שהלכתי לבית ספר בבוקר, אז הייתי הולכת לאולם בצהריים, ופשוט הייתי קשובה, עשיתי מה שאמרו לי. כן. באיזשהו שלב העבירו אותי לקבוצה יותר תחרותית, וככה יותר דורשת, ואימא שלי גם אמרה כמובן להתייחס אליה ביד קשה וכו' וכו'. ואני זוכרת שאז התחלתי להגיד שאני פחות רוצה להגיע לאולם, ופחות בא לי, ואולי לא היום, וכו' וכאלה. זה היה כאילו, שוב, כמו שאתה יודע, כמו בית ספר, זאת אומרת, זה היה חלק מהחיים שלי, לא שאלתי יותר מדי שאלות, עד איזושהי נקודת מפנה שהדברים התחילו להגיע מבפנים ולהניע מבפנים, ואז הסיפור היה כבר שונה לגמרי. כן, ואני רק רוצה בהזדמנות שנייה להגיד שלום ליעל אבישי שהצטרפה אלינו ממיימי בארצות הברית, יעל היא מאמנת התעמלות שעבדה איתי אז, וגם קרובת משפחה, אז איזה כיף שיעל איתנו. אני רוצה רחלי לקחת אותך ואת העוקבים שלנו, את כל מי שאיתנו עכשיו, למקום שבו את חלק מהקבוצה,
שמשתתפת במשחקים האולימפיים בבייג'ין, וזאת ההזדמנות גם באמת להזכיר את שאר חברותייך לקבוצה, שזה אלונה וקטיה וניקה ו... ומאשה. ומאשה, כן, כן. מאשינקה. מאשינקה. אז קבוצה... תצפויה ללדת עוד כמה ימים. שבוע. די, יואו, יואו. אז תוכלי למסור לה מזל טוב ובהצלחה מאיתנו. הקבוצה הזאת באמת קבוצה מופלאה, שזכיתי לעבוד איתכן בכל תהליך הכנה בשנים שלפני. באותה תחרות בבייג'ין גם הייתה עירה ריסנזון, מתעמלת שהייתה אינדיבידואלית, וגם יציר כפיה של עירה, אימא שלך. אז באמת הייתה אולימפיאדה מדהימה, אבל אני רוצה לקחת אותך כמתעמלת שהגיעה למעמד הזה, כי במהלך הדרך היית גם מתעמלת אישית, ואחר כך הצטרפת לקבוצתית, והיה איזה חיבור בקבוצה הזאת, חיבור מופלא באמת, כי לא הייתן כולן באותו גובה, את כמובן היית הכי גבוהה מכולן, אבל משהו בחיבור הזה, האישיותי, האופי של כל אחת מכן, ואני לא אשכח, הייתה שם איזו הצלה של מישהי, נדמה לי, אוכי שוק או עלה שאפו מהמשטח. של אלונה. של אלונה, כן. אז בואי תספרי לי על החוויה שלך כמתעמלת אולימפית, מהפוינט אוף יו שלי. אז ככה, נתחיל מזה שבאמת אנחנו כולנו היינו מתעמלות אישיות, ולפני זה אף פעם לא הייתה למדינת ישראל נבחרת קבוצתית בוגרת, בוגרת, זאת אומרת, מטעם המדינה, שהמטרה שלה הייתה לעשות קריטריון אולימפי, והיינו כולנו מתעמלות אישיות, ובענף שלנו, כמו שיודעים, מורכב מאוד, מתעמלת אחת אישית, מצליחה להתברג, ובאמת לקרוע את המעמד הזה ולהשיג את הקריטריון האולימפי, ואנחנו הבנו באיזשהו שלב שאירה ריסנזון היא באמת, היא זאת שלך לעשות את זה, והיא טובה יותר מאיתנו באישי, ועדיין היינו מתעמלות מוכשרות מאוד, וידענו שלא רצינו לפספס את ההזדמנות הזאת. וברגע שחשבו על להרכיב קבוצה, קודם כל אנחנו היינו מאושרות מההחלטה הזאת. אם זה לא היה קורה, אנחנו היינו פורשות, כי בעצם השתתפתי באליפויות עולם ואירופה, והבאתי מדליות מגביע עולם וגרנד פרי, אבל זה היה כבר השיא, זאת אומרת, כבר זה, אם זה לא אולימפיאדה, אז זה הסוף, אין מה להישאר בענף הזה. אז כמה זמן בעצם לפני בייג'ין התחברתם כקבוצה? מתי התחלתם? זה היה 2006, 2005? אנחנו בעצם, 2006, שש, כן, 3 שנים, 2006, וזו הייתה פעם ראשונה שחיברו אותנו כקבוצה. היתרון הגדול היה, קודם כל, שעוד כל כך שמחנו על ההזדמנות להגשים את החלום הזה שוב פעם, שזה היה כל כך לא ברור מאליו, וכל כך לא בר השגה, זאת אומרת, היום באיזשהו מקום, אני שמחה שזה ככה, זה די ברור מאליו, אני אגיע לנבחרת קבוצתית, והנבחרת הזאת תעשה מינימום וכו' וכו', בתקופה שלנו זה היה איזשהו חלום. מי חשב על נבחרת ישראל בקבוצתי, ועוד באולימפיאדה, זה היה הזוי, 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 ואנחנו רובנו, חוץ מקטיה פיסצקי, גדלנו באותו מועדון, אנחנו חברות ביחד מגיל 6 רובנו, והיינו כמעט כמו אחיות, אז החיבור הזה היה כל כך טבעי, אני ואלונה גם בקבוצתי ג'וניור עמדנו ביחד, זאת אומרת, ידענו מה זה קבוצתי, והכימיה הזאת הייתה, היא באמת מה שיצרה אותנו, כי לא היינו מתעמלות שצריכות להיות שעות על גבי שעות באולם, היינו מתעמלות, מה שנקרא, קוראים לזה קבוצה אינטליגנטית. כן. אפשר היה מעט שעות, בגלל הכימיה כנראה, בגלל הרצון, בגלל המתעמלות שהיינו לפני, זה כולנו היו ברמה הבינלאומית מאוד כן. מאוד גבוהה. אז זה כאילו ההוויה שלנו כקבוצה, מה גם שהכניסו אותנו בגיל 16 למחנה אימונים בלתי נגמר של 3 שנים בווינגט, שבעצם הפכנו להיות שם כמו בנות האקדמיה, כמו בנות הפנימיה. לא יכולתי לראות כבר את האולם הזה לא יכולנו לא לראות ולא לשמוע, אבל אני חייבת לומר לך שאני מסתכלת היום בדיעבד, זה התקופות הכי יפות של חיי. אני א' כל הכרתי שם את בעלי לעתיד, ורובנו ככה התחלנו שם בזכות וינגט, כי היו שם גם, היה גם את המין השני, אז רובנו התחלנו ככה לעשות דברים שם חוץ מלהתעסק בעיתונות אמנותית, אולי זה גם תרם קצת ליכולות שלנו כקבוצה.
אז זה היה מבחינת ההוואי הקבוצתי. להשתתף, לפני המשחקים האולימפיים אפילו, אני אגיד שזה לעשות קריטריון אולימפי. זאת אומרת, זה לסיים רגע, בעצם... אני עוצר אותך בנקודה הזאת, כי הצטרפה אלינו מי שהייתה אז השופטת, והיום השופטת, פירוליצ'קה, חלק בלתי נפרד מההתעמלות אמנותית בארץ ובחולון, ומהקבוצה הזאת שהגיעה לבייג'ין. אז פירולצ'יק, יאלו בלו ציביאן. פירוליצ'קה הייתה, מה זה הייתה עד היום? היא כן. מאמנת בחסד עליון ושופטת בינלאומית ברמה מאוד גבוהה, ואנחנו, הקבוצה של בייג'ין, גם גידלה אותנו באמת מגיל אפס ושפטה, ומי יודע כמה שיפוט בענף שלנו משמעותי, אז באמת ההצלחה שלנו עד היום, המון המון תודה לפירוליצ'קה האהובה שלנו. אז באמת, אז הקריטריון בעצם למשחקים בבייג'ין, זה היה מטורף. זה היה מטורף. זה היה מטורף קודם כל, כי היה סביב זה, היה בז תקשורתי מאוד מאוד גדול סביב זה, ואנחנו לא היינו רגילות בכלל לשום עניין. אנשים בתקופה היו בתחום שהתאמנות אמנותית, זה התאמנות מכשירים, ואם הם היו יודעים מה זה, אז זאת שרצה עם הסרט, את רוקדת עם הסרט, נכון? מתנו את עצמנו ממש הסברה למה זה התאמנות אמנותית, זאת אומרת, היה סביב זה עניין מאוד מאוד גדול. שגם הפעיל עלינו לחץ מאוד גדול, כי אף פעם לא היינו באור הזרקורים בצורה כזאת. ואני חייבת לומר לך שפחדנו, זאת אומרת, היינו אמורות לסיים בשמינייה הראשונה, זה היה הקריטריון הבינלאומי וגם הקריטריון הישראלי, והיה פחד גדול מאוד, כי לא היו, היו קבוצות כמו היום, למעשה המון המון קבוצות מאוד מוכשרות ומאוד מאוד טובות, וגם האליפות העולם הזאת התקיימה ביום כיפור. כן. אז הייתה גם סוגיה מאוד מאוד גדולה, עד שהצליחו לדחות קצת את התחרות שלנו, שזה לא יצא ביום כיפור, אם בכלל התחרות התקיים, זאת אומרת, הסטרס והלחץ, והרצון הפנימי גם, היה מאוד קשה. אני זוכרת, לפני היציאה בהכנה, אז למשקה בגב, והיא קיבלה כדור לגב, ואני קבעה לי הבטן, וקיבלתי כדור לבטן, והזאת עוד משהו, והרופאים היו סביבנו, וזה היה רק תצאו למשטח, ותעשו מה שאתן יודעות. הנה, כמעט התפרקנו שם לפני, אבל ברגע שעלינו על המשטח, וזאת ההצלה שאתה מדבר עליה של אלונה, ידענו לעשות מה שצריך, היינו באיזה זון כזה, באיזה, לא יודעת, היפנוזה אפילו, אני יכולה לומר, ועשינו את זה, וסיימנו במקום, כאילו, אף אחד לא האמין שאנחנו נסיים במקום הזה, סיימנו במקום שישי, זאת אומרת, אמרו לנו, תהיו שמונה וזה יהיה טוב, כן. וסיימנו שש, אז האלם היה באמת גדול, ו... זו זכות גדולה, אני תמיד בכזאת גאווה אומרת תמיד, זה שמה אולי קצת יהיר, אבל כששואלים אותי זה אני אומרת, אנחנו הנבחרת שעשתה היסטוריה, היינו הראשונות שעשינו את זה, וגם התוצאה האולימפית שלנו היא מקום שש, וכאילו אתה יודע, ברמה האישית אני יכולה לומר, אף אחד לא עבר את המקום הזה. נכון, גם הנבחרת של, גם הנבחרת של ריו עשתה שש. בדיוק, ואתה יודע, ועברו כבר שנים, ואני מקווה שמה שנקרא, בעזרת השם, אני אוכל לסגור מעגל, ואולי אנחנו נעשה עם הנבחרת הזאת מקום מעל המקום השישי במשחקים האולימפיים. תשמעי, זה... אני יכול לספר מהחוויה שלי, כמי שהיה איתכם גם באולימפיאדה הזאת בבייג'ין, אני זוכר... אני זוכר את עצמי יושב שם עם דגל ישראל ביציע, עם מוטי ססון, עם ראש העיר, מוטי ססון, ועם ג'קי ועם הילד זוסמן, ואנחנו שם בטירוף. זה היה בכלל לאולימפיאדה מטורפת גם עם ההישג של אירה ריסנזון, ובאמת זאת ההזדמנות להגיד, את יודעת, הבטחתי שלא, אני לא אדבר יותר מדי על אירה, כי אני רוצה לראיין את אירה בנפרד, אבל בואי, בואי, אירה ויגדורצ'י, כאילו, אני, יש לי מפה עד להודעה חדשה לדבר עליה, אבל מגיע לה שנגיד כמה מילים. נכון, אני חושבת שזו הייתה בעצם התפנית, אם מתישהו יעשו איזה מאמר על ההיסטוריה של ההתאמנות האמנותית הישראלית, אני חושבת שזאת התפנית, זאת המהפכה ההיסטורית, האולימפיאדה הזאת, המשחקים האולימפיים האלה, גם בגלל הקבוצה, אבל גם באמת, באמת בגלל אירה ריסנזון, היא הייתה, זאת אומרת, קבוצתי, אנחנו היינו הראשונות בעצם, לא היו קבוצה לפני זה, אז כאילו לא היה איזשהו רף, מה שעשינו, וכביכול מאז זה נשמע. מתעמלות אישיות במשחקים אולימפיים ישראליות, היו שנים עברו, והיא בעצם הייתה הראשונה שהצליחה להיכנס לגמרים של המשחקים האולימפיים.
עכשיו, אנחנו מדברים איתך גם על זמנים שבהן לכל מדינה יש 3 מתעמלות ברמה בינלאומית מאוד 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 גבוהה. זאת אומרת, היום אנחנו רואים טיפ-טיפה את ההתעמלות בצורה אחרת, אבל אז, בוא נאמר שממספר 1 עד מספר 20, כל אחת מהן מתעמלת מעולה. זאת אומרת, האתגר היה שם, מה שאירה ריסנזון עשתה, אני חושבת שזה בעצם מה שנתן להתעמלות האומנותית של היום, ולנטע ריפקין, וללינוי אשרם, כאילו את הלגיטימציה, לעשות את הדברים המטורפים שהם עשו. זאת הייתה בעצם, גם אתם, זאת אומרת, אירה באישי, ואתן בקבוצתי, בעצם פרצן דרך ששברתם תקרה זכוכית שהייתה קיימת עד אז, ומפה והלאה פתאום הפכנו להיות מעצמה של התעמלות אומנותית. דרך אגב, אלכס שטילוב הצטרף אלינו, אלכס שטילוב הגדול, כבוד שאתה איתנו, כיף. איזה כיף. אז בעצם משם הפכנו להיות, כמו שאמרתי, סוג של מעצמה בהתעמלות אומנותית. נכון, נכון, זאת הייתה תפנית, וחשוב לזכור, שוב, כמו שאתה, כאילו זה נראה אולי שאני לא אובייקטיבית, אבל אלה העובדות. זאת אומרת, אצלנו בקבוצתי 4 מתעמלות היו בעצם מתעמלות חולוניות, חוץ מקטיה שהיא הייתה מפתח תקווה, ואירה ריסנזון שהיא מתעמלת חולונית, וגם לתרף כי היא שפה בתחרות באולימפיאדה הזאת, ובעצם 90% מהנבחרת של התמוטטית היא הייתה תוצרת חולון, וחולון זה עיר אביגדורצ'יק, אז כאילו לא משנה מאיזה כיוון תסתכל, זה איזושהי היסטוריה שהיא יצרה בעצם, בזכותנו, איתנו. אני חושב שבאמת, כפי שאמרתי עוד, אני מקווה שאני אזכה לראיין אותה, אבל אני כחבר שלה וכמי שהולך איתה כברת דרך ארוכה הרבה הרבה שנים, אנחנו מכיר אותה מהיום שהיא הגיעה לווינגייט כעולה חדשה, הכוח רצון הזה והדבקות במשימה וההחלטה שככה זה יהיה, שבהרבה הרבה מקרים, הרבה מקרים מונעת מתוך פטריוטיות ומתוך מתוך אהבת מולדת ומתוך אהבת הספורט ומתוך זה שאנחנו צריכים לראות את דגל ישראל מונף על בימות העולם בתחום הספורט. ערב טוב לברוריה ביגמן, דוברת הוועד האולימפי. ברוריה. שגם אם אנחנו מדברים על ברוריה ועל הוועד האולימפי, אז היה לך חלק נכבד מאוד גם בקטע הזה כמייצגת הספורטאים, אם אינני טועה. תני לנו קצת דיבור על זה. אז כן, בעצם יש, אחרי כל משחקים אולימפיים, יש בעצם בחירות מחודשות בוועד האולימפי, וכחלק מוועדה שקיימת בוועד האולימפי, יש ועדה שהיא בעצם ועדת הספורטאים האולימפיים. מתקיימות בחירות, והנציג, הוא כאילו יושב ראש הוועדה, אבל למעשה הוא הנציג בהנהלה של הוועד האולימפי, זה בעצם התפקיד שלו. הוא מייצג את הספורטאים האולימפיים במסגרת הזאת, ואני החלטתי אחרי לונדון להציע את עצמי, רק ספורטאי שהיה במשחקים האולימפיים יכול להציע את עצמו, וגם ספורטאי שהיה שתי קדנציות במשחקים האולימפיים האחרונים, זאת אומרת, אני היום כבר לא יכולה, כי המשחקים שיתפתי בהם ב-2008. בכל אופן, החלטתי להציע את עצמי, וזה גם מסוג הדברים שלא חשבתי שאני אעשה, ובהתחלה גם לא ידעתי שאם אני אצליח. התקיימו בחירות, ולמעשה בבחירות האלה, מי שניצח היה יואל רזבוזוב. כן, ואני הייתי המקום השני עם הכי הרבה קולות, ואז בעצם הוא הפך להיות חבר כנסת באותה תקופה, ואסור היה, לא יודעת אם זה אסור היה, הוא לא יכל, וזכיתי, זאת אומרת, לא לגמרי זכיתי בבחירות האלה ישירות, אבל זה גם משהו, וזאת הייתה חוויה יוצאת דופן, זה פתח לי קודם כל את הראש, ולהיות נוכחת שם, ובעקבות הוועדה הזאת הייתי חלק מצוות שהיה אחראי על הלבוש של ריו, והמדים האולימפיים לספורטאים, וביחד עם פרויקטים שיעל הרד הרימה, שאחד מהם זה בעצם כל התוכנית שנקראת היום, תוכנית היום של אחרי. בתקופה שלי זה היה רק רעיונות, ולהשתתף בפאנלים האלה, ולהביע את דעתי, וששומעים אותי כספורטאית, ודעת הספורטאים בכללי, זו חוויה באמת יוצא דופן. רגע, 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 אמרת פרויקט היום שאחרי, אני חייב לפרגן למי שמובילות את הפרויקט הזה, לימור מזרחי ולימור גזית, אשתי. אז באמת, זה פרויקט אדיר, ואם ברוריה שומעת אותנו, אז בהחלט אני גם, זאת הזדמנות שלי לפרגן לברוריה ביגמן ולהזמין אותה להתראיין אצלי באחד מהלייב צ'אטים הבאים, כי ברוריה
בצניעותה עושה כל כך הרבה לטובת הספורטאים, אם זה בלהשיג להם ספונסרים, ואם זה לפרגן ברשתות החברתיות, וכל מה שהיא עושה מאחורי הקלעים, אני מכיר את בוריה כבר מאז שהייתי ילד מתעמל, וזאת הזדמנות של, באמת, רחלי, אני מרשה לעצמי לגנוב קצת זמן מסך ממך, ברור, אבל ברור. אני יודע שאת איתי בעניין לגמרי, אז בוריה, המון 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 תודה, ותמשיכי, יישר כוח, יישר כוח. רחלינקה, אני רוצה, תעשי לי איזושהי השוואה, או לא אפילו השוואה, אבל דיברנו על בייג'ין, אחר כך היה לונדון, וריו, ועכשיו טוקיו. אני לא זוכר איזה מקום יצאו הבנות בלונדון, נדמה לי שבע, או... אני לא זוכר, לא זוכר. כן, כן, אני גם לא, בין תשע לשבע, אני לא רוצה לא... כן, אני לא רוצה, גם לא רוצה להתחייב על זה, אבל אנחנו יודעים שהבנות בבייג'ין היו, הייתם מקום שישי. רגע, אני חייב להראות לך קטע, בדיוק כשאת מדברת, אני אפילו לא שמתי לב, אל תזוזי, רגע. תראי מה יש לי פה בחדר, פתאום עכשיו קלטתי. וואו, כן. זאת התמונה המפורסמת, הנהדרת הזאת מבייג'ין, של חמשת הבנות המופלאות, עם ההישג המדהים שעשיתן, פשוט בלתי רגיל. אז, ועכשיו אני מדבר על טוקיו, אני יודע שהקבוצה של טוקיו לקח לה זמן להתגבש. נכון, ואם את מסתכלת היום, דווקא אולי השנה הזאת יכולה להיות לטובתכן. כאילו... תראה, מבחינה מקצועית, אני חושבת שעוד שנה, כל מאמן יגיד לך שיש המון יתרונות בעוד שנה, ברמה המקצועית. אבל זה קצת מתעתע, כי זה לא עוד שנה בדרגת נערות, או לא עוד שנה בדרך לאן, שזה שנה אולימפית. והיא לא מעט מהספורטאים, הם נמצאים בשלב שהם בסוף, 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 בסוף היכולת שלהם, בסוף הקריירה שלהם, בסוף, בין אם זה מנטלי או פיזי, לא משנה מה, בסוף ממש, והם, רגע, שנייה, יש לנו פה הפרעת, זה הפרעה מהבית. הבת שלי, תגיד שלום בשידור. סגרנו אותה בחוץ. אני מסמנת לקחת, תוך כדי, אז איבדתי את חוט המחשבה. אז זאת אומרת, שנה, על הנייר עוד שנה יכולה להיות מעולה מקצועית, זה נכון, ואפשר עוד לשפר המון המון דברים, אבל נבחרת שהגיעה לשנה האולימפית שלה, היא נבחרת שהיא קצת, השנה האולימפית זה לשחות את המיץ האחרון טיפה. ועוד שנה כזאת היא, אם לא ניגשים אליה נכון, בעיקר מבחינה מנטלית, היא יכולה דווקא להפריע. היא יכולה דווקא להפריע, ובייחוד עכשיו שאין לנו איזשהו דדליין להתחלה רשמית של העונה, או לתחרויות, או לכל דבר בכלל, אז זה קצת קשה, אתה כאילו גז בניוטרל. אין לכם תאריך לאליפות אירופה? השנה לנו בתמלות מכשירים בדצמבר, תחילת דצמבר, אליפות אירופה. זהו, אז יש דיבורים, מה שנקרא, שאלתי טעו, והוא אמר שככה, אין איזה משהו רשמי, גם מדובר כנראה על דצמבר, כנראה, אנחנו עוד לא יודעים לחלוטין, אנחנו כן יודעים שכל גביעי העולם השנה לא הולכים להתקיים, והתחרויות שיהיו לפני אליפות אירופה, יהיו כנראה מדינות שיוכלו לקיים איזה גרנד פרי, אולי אפילו אנחנו בחולון נוכל לפני אליפות אירופה לקיים איזה משהו, אבל שוב, זה המון המון סימני שאלה, ולא משהו ממשי, ואני, לדעתי, האתגר הגדול של השנה הזאת יהיה לא כל כך פיזי, כי הבנות נמצאות במקום מאוד מאוד גבוה ומאוד מאוד טוב, לשמר את זה זה לא כזאת בעיה, יותר לשמר אותן מנטלית, ולתת להם את הדרייב הנכון לעשות עוד עונה כזאת, ולא להישבר מנטלית, זה נראה לי האתגר היותר קשה. כמה, עם יד על הלב, כמה סיי יש לך כמאמנת בתוך, בקבוצתית, כשאירה ויגדורצ'יק היא המאמנת הראשית, ואיך בעצם חלוקת התפקידים ביניכם? איך זה עולה? האמת היא שזה, לאורך השלוש שנים האלה, זה כל פעם קיבל קצת טיפה צורה אחרת. אני חושבת שבשנה הראשונה, עיקר התפקיד שלי היה באמת להיות המאמנת שהייתה פעם מתעמלת. מעבר לכוריאוגרפיה, זאת אומרת, כוריאוגרפית זה איזושהי, זה כובע אחר שיש לי, וכמובן שברגע שאתה כוריאוגרף, אז אתה
מגשים את מה שאירה רוצה. זאת אומרת, לאירה יש ויז'ן. יש לה ויז'ן, יש לה חלום, ואת צריכה ליישם. אני צריכה להוציא את זה לפועל. זאת אומרת, יש לה יכולות אימון ברמה היסטורית, אין לה יכולות כוריאוגרפיה, זה יכולות קצת שונות. זאת אומרת, היא יכולה להגיד מה היא רוצה, אבל צריך להוציא את זה לפועל. אז זה איזשהו כובע אחר, שעל פניו נותן לי גם עוד תפקידים באימון, כי כל שינוי קטן, או התאמה, או התאם לחוקה, אחרי תחרות וזה, אז כמובן זה משהו שאני צריכה לעשות אותו. אבל השנה הראשונה הייתה יותר שנה של, כמובן המון עבודה באולם, בלי קשר, המון דברים שאני ידעתי לעשות, אבל הרגשתי יותר שהתפקיד שלי כרגע זה, אני הייתי לא מזמן מתעמלת, אני יודעת מה זה, ובואו אני אעשה לכם את הגשר הזה בינכן לבין המאמנת. היית אומרת שזה משהו שהוא, כאילו את הדמות היותר רכה, יותר, אם אפשר לקרוא לזה ככה? כן. או יותר מבינה, יותר מכילה. יותר מכילה, אני חושבת, יותר מכילה. אני לא יודעת אם יש לזה איזושהי הגדרה מדויקת, כי כל הגדרה שאני אגיד את עצמי כאילו מגדירה אוטומטית את אירה, ואני לא בטוחה שזה נכון, אבל אני חושבת שאני הדמות היותר מכילה, היותר כביכול מבינה, קודם מסתכלת, למשל, כשמשהו לא מתבצע, או כשיש איזושהי הבעת חוסר יכולת, או משהו כזה, אז האינסטינקט שלי הוא לראות, לזכור מה הרגשתי. כן. ולראות את הצד של המתעמלת, ולנסות לנסות לגשר בין הרצון שלנו כמאמנים, עכשיו, שזה יקרה עכשיו, וזה מה שצריך לקרות, לבין האם הספורטאי, האם הוא שם בכלל, במקום הזה שזה יקרה. עכשיו, אני חושבת שהמשבצת הזאת נשארה אצלי, רק שעם הזמן, גם אירה הייתה צריכה, אתה יודע, הרבה לא יודעים, אבל היה הרבה דיבור בהתחלה, כי אני הבת של וכולי וזה וזה, אז קודם כל עזוב את זה שהבחירה של בי כמאמנת הייתה מן הסתם אינטרסים מקצועיים, ויש לי את כל התעודות והדיפלומות שיוכיחו את זה, אבל לא מזמן עשית גם את הקורס של ה-FIG, הבכיר נכון. ביותר, כאילו הכי גבוה נכון. שיש בעולם. זהו, אז עכשיו אני קואוץ', FIG קואוץ'. ועל הדרך גם שני תארים אקדמיים, נכון, כי השני עוד לא, בוא נהיה קונקרטי, השני עוד צריכה עוד תזה להיגמר, אז אפשר לומר שכרגע זה עוד לא על המייר, אבל בסדר. ומי שמכיר את טירה, באמת, יודע שהיא לא הייתה לוקחת אותי לצידה, אם היא לא הייתה בטוחה או סומכת, שאני אעשה את מה שצריך. מיליון אחוז. כשאת אמרת קודם שגם בתור מתעמלת היא אמרה, יד קשה, זה לא הכוונה ליד קשה, זה להתייחס אליה כמו כולם, ואני מכיר את זה, אני אבא למתעמל בנבחרת ישראל, שאומנם פרש לא מזמן, אבל אין כזה דבר, בעולם הוא היה קורא לי קואוץ', ומבחינתי היחס הוא אותו יחס, אז ברור שאירה שהיא ככה, היא לא הייתה לוקחת אותך בחיים, אם לא היית הכי טובה בשבילה, לטובת ההישגים, זה ברור. נכון, והתחלתי להרגיש את זה מאוד בשנה השנייה, והשנה בכלל, ניתנת לי, מעבר לזה שהיא מההתחלה, היא מאוד מתייעצת, שזה, אני אף פעם לא הייתי איתה במקום הזה של, רגע, אתם איתי? באתי. אני אף כן, כי ראיתי אותו. כן, כן. סליחה. אני אף פעם לא הייתי איתה, היא תמיד כמאמנת ומתעמלת, היא באיזשהו מקום תמיד ניהלה אותי, כי היא הייתה המאמנת שלי, אף פעם לא עבדתי איתה בצוות לפני כן. כן. ומאוד הופתעתי מהיכולת שלה, זאת אומרת, כל סוף אימון זה התייעצות ושיתוף, ומה את חושבת, וגם עכשיו עם נועה שיש לנו בצוות, ומה נראה לכם, ואיך צריך לעשות, ומה צריך לעשות, והיא מודה המון פעמים בזה שהיא חושבת שאנחנו בסיטואציה מסוימת יכולות לעשות את העבודה יותר טוב ממנה. זאת אומרת, היא מודעת לזה, והיא גם מודעת את עצמה, הרבה פעמים אומרת, האימון שלכם. זאת אומרת, תנהלו את האימון הזה. זה נהדר, כי זה מוריד מעליה המון, והיא יכולה לבוא לנקודות, את יודעת, אחרי שאתן בונות ועושות וזה, היא יכולה לבוא ולתת את האינפוט שלה, זה אדיר, אז אין כמו נכון, עבודה צבע. נכון, וגם היום, היום, היום גם הרבה אימונים נראים בצורה כזאת שאנחנו מנהלות את האימון, ואיר מגיעה במקום של, בסוג של, של ביקורת, זאת אומרת, בסופו של דבר, האחריות שלה היא המאמנת הראשית והיא מנהלת האימון, אבל
היא מגיעה והיא מעבירה ביקורת, והביקורת שלי היא ביקורת חריפה, ואתה יודע, היא גורמת לך, אי אפשר לנוח אף פעם. אי אפשר לנוח, גם כשאנחנו בטוחות שהעבודה שלנו, אני מדברת ברבים, כי אני ונועה, העבודה שלנו היא, עשינו את המקסימום היום, אז אנחנו תמיד נשמע בסוף האימון שכנראה שלא. והרבה פעמים כשהבנות לא נראות באותו יום הכי טוב, או מישהי שלא זה, אז קודם כל זה חצי מבט לכיוון של הספסל של המאמנים, שכאילו כנראה, אתה יודע, כנראה שהשמתנו פה היא, כנראה אנחנו משהו מאוד בנושא הזה. אז אתה יודע, אז זה איזושהי דינמיקה מאוד, מאוד מעניינת. היא לא פשוטה, כי עירה, היא דורשת מעצמה המון, ובעקבות כך היא דורשת מכל הסובבים. אני לא יודע אם יצא לכם לראות, בטח שון זה מעניין אותו קצת יותר, אבל את הסדרה על מייקל ג'ורדן, The Last Dance. בטח, אנחנו כל יום שני ישבנו, כמו חיכינו רק שהפרקים ייצאו. נו, אז את יודעת, מקור להשוואה, אבל באמת, שמדובר על ווינרים, דוגמת גם עירה ויגדורצ'יק, אז הם דורשים אחרים מה שהם דורשים מעצמם. שזה מעל 100%, וכמו שאמרת, רק משהו נורא נכון, אי אפשר לנוח לאדם, וזה, אני מרגיש ככה עם אשתי לפעמים. זהו, אי אפשר לנוח לידה, ואתה יודע, היא נכנסת כמו שערה על האימון, וזה, לרוב את האימון בוקר, אנחנו מתחילות עם נועה, והיא מגיעה בשלב יותר מאוחר, וכשהיא נכנסת, אתה יודע, זה כמו רוח שערה, אתה לא יכול לפספס את הנוכחות שלה, כולם נעים דרוכים, לפעמים יש אפילו סיטואציה ככה, אתה יודע, מה שנקרא רכילות מאחורי הקלעים, לפעמים יש סיטואציה שאני והבנות מתאמנות, אנחנו מרגישות באותו הצד ברגע שהעירה נכנסת, ואני כל כך רוצה שהם יעבדו באותו הרגע, כאילו אפילו, אני רוצה שהם יוציאו מעצמם יותר ממה שהם עושות כשהם עושות איתי, כי חלילה אני לא אראה טוב באותו רגע, והאם... אז אתה יודע, אתה כל הזמן כאילו נמצא באיזשהו... זה, אני צוחקת עכשיו, אבל אתה יודע, זה לחץ קשה, יש איזשהו סטרס מסוים ש... זה, אבל אתה לא יכול להיות, אתה לא יכול להיות הכי טוב. כאילו, אתה לא יכול להיות... זה כיף, אני חושב... כן. זה עשה לי, את תרצי שהבנות שלך יהיו מתאמנות אומנותית? לא יודע, אני אגיד לך, כששאלו אותי לפני שהיו לי בנות, אז האמת שאמרתי נחרצות שלא, ולא בגלל שיש לי איזשהו אנטי חס וחלילה להפך, אני תמיד אומרת שכל מי שאני, מאלף ועד תף, זה בזכות הענף הזה, ואני מוצאת את עצמי עם המון שיחות מוטיבציה, עם הבנות שאני נבחרת ונותן הדוגמאות מהחיים שלי, וכמה הענף הזה נתן לי, ומה הם יכולות לקחת לחיים, וזה שהם תמיד יהיו ראש מעל כולן, וזה לוקח זמן להבין את זה בחיים, מה שנקרא באזרחות. אנחנו גם בענף שלנו רגילות, אני רגע קצת סוטה, יותר לפסיכולוגיה, אבל אנחנו בענף שלנו רגילות תמיד להיות, תמיד יש משהו שהוא לא מספיק טוב, זאת אומרת, תמיד יש מה לשפר, ואת יוצאת, מתעמלת כזאת, היא יוצאת לחיים האמיתיים, ומוצאת את עצמה תמיד ביקורתית כלפי עצמה, הבן אדם מאוד ביקורתי כלפי עצמו, ותוך שנה, שנתיים, מתי את עצמי מבינה שלכל מקום שאני אגיע, איפה שאני לא אדרוך, אני אהיה ראש מעל כולם. ואני מוצאת את עצמי מספרת את זה לבנות, כי הן עוד לא יודעות, והן עוד לא חוות, וכרגע מה שהן חוות זה שהאימון קשה ובא להן הביתה. ואני מוצאת את עצמי מספרת להן את זה, ונותנת להן את המוטיבציה הזאת, ומגלה בעצמי מחדש את כל מה שהענף הזה נתן לי. אז זה כזה היה רגע פסיכולוגיה. אז זה לא, אז הייתי בהתחלה אומרת שלא, שהמתעמלות לא, כי לא, שוב, לא כי אני חושבת שזה, שהענף הזה לא יכול לתת לי הרבה, אבל הוא קשה. קשה להיות מתעמלת ברמה גבוהה. היום, כשיש לי בנות, אז הבת הגדולה שלי חולת התעמלות אומנותית. היא נגועה במחלה, והיא לא אשמה, כי היא פשוט שורצת באולם, סליחה, שורצת, אבל היא נמצאת באולם ברור. המון המון שעות, והיא חווה את זה כל הזמן. עכשיו, היא גם יש לה גנים, היא מאוד מוכשרת, היא רוקדת, ולפעמים היא עושה דברים בצד עם החישוק, ואנחנו מסתכלים, ועירה פתאום אומרת, אפילו אמה עושה את זה יותר טוב מזאת וזאת וזאת, זאת אומרת, יש לה איזה משהו טבעי וזה, אבל, אז אני אומרת, תדע, אני אומרת לעצמי טוב, והיא עושה חוג של תמות מונותית, היא עושה איזה חוג כזה, היא תכף תהיה בת 5,
לא משהו רציני, ואני אומרת לעצמי, טוב, בשנים הראשונות זה, זה ייתן לה בסיס לענפי ספורט אחרים, אני מספרת לעצמי כל מיני סיפורים, וכל מיני תירוצים למה היא כן צריכה להמשיך לעסוק בזה, אבל אנחנו מכוונים אותה לכדורף. אנחנו מייעדים לכדורף, וכשאנחנו מדברים, כשאמא אומרת כמה היא אוהבת התאמנות אומנותית בבית, אז שום כל הזמן אומר לה, מה פתאום, על גופתי המתה, תעשי כדורף. תלכי לקולג' ותעשי כסף, אין שום סיבה. אז אני לא יודעת, אתה יודע, זו תשובה שאני לא יודעת. יש יתרונות וחסרונות והכל, וזה שספורט הישגי ותחרותי, חייבות הבנות שלי לעשות, במידה וכמובן, אם הם ירצו, זה חד משמעית, כן. כן, כן, אין ספק, הכלים לחיים, ובאמת כל מה שמדובר על מי שספורטאי יודע בדיוק מה אנחנו מדברים, כשאנשים חושבים מה הפסדתם בנערות ולא הייתם ולא זה, אז וי, אנחנו בגיל 17-18 כבר ראינו את כל העולם, והחברויות שיש לך עם הקבוצה שהייתה איתך בבייג'ין, זה כמו שאמרת, חיות מה שאפילו חיה אצלכם, מה שהייתה חוטסת, אתם אשמה, אז... וכל אחת מכם... ושואלים אותי, אני אומרת, מה שאחותי הגדולה, עד היום. כן, ואתם באמת, אני מכיר את כולכן, כל אחת לא פחות מוצלחת מהשנייה, ובאמת תענוג אמיתי, וזה חלק מהחינוך שאנחנו מקבלים באולם ההתעמלות, אז להורים שצופים בנו לא לפחד מזה, ותרגישו חופשי, כי אם הילדה חוזרת ואוהבת את זה, אז אין יותר טוב מזה להמשך החיים. אני אומר ערב טוב גם לאנדרושקה מדוודב, שאיתנו אהלן אנדרושקה חמוד, גם הוא התראיין אצלי, והיה רעיון מדהים, מדהים. אני מדי פעם מציץ ככה לשעון, כי הרעיון הזה מוגבל בשעה, בגלל האינסטגרם, ואנחנו כבר כמעט, לא שמנו לב, אבל כבר כמעט 55 דקות, רחלי. אוי, ואוי לנו. ואנחנו רק בהתחלה. תגידי רגע, אם לא היית מתעמלת, היית רואה את עצמך עושה משהו אחר? ספורט אחר? ספורט אחר, כן, כן, וואי, קפצתי לגובה, מהר סיפור, כי אני יודעת שאין לנו זמן, אני קופצת לגובה מאוד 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 טוב, עד היום אני משחקת כדורשת וכל מיני שטויות כאלה, ואני זוכרת שהתאמנו ממש לפני המשחקים האולימפיים בווינגיט באולם בנתניה, והגיע המאמן של ניקי פאלי לאולם וראה אותי באיזה אימון קפיצות. לא, רצה לך לגנוב אותך. והוא ניגש, כן, כן, הוא ניגש להגיד לי שהוא רוצה שאני אעשה אתלטיקה ושאני אקפוץ לגובה, אז אמרתי לו שנדבר אחרי האולימפיאדה. אבל הייתי כל כך פצועה כבר אחרי האולימפיאדה, אחרי שפרשתי מענף ש... לא חושבת שהייתי מסוגלת לעשות עוד איזה, עוד איזה משהו כזה משמעותי, אבל אני בטוח, בטוח, איזה קפיצות, משהו כזה, הייתי מוצאת את עצמי קופצת לה, איזה פריסבי אחורה, בזה לפות עולם. גדול. אז רגע, אז היום כדי לשמור על כושר, את עושה כדורשת וכאלו? אני עושה קצת כדורשת, אני אמת שאני משחקת בקבוצה שבעלי מאמן, ואני משחק כל כך טוב שהוא אומר שכל פעם כשהוא מגיע למציע את עצמו לאמן קבוצה, אז הוא קודם אומר שאני באה איתו, אז הוא לוקחים אותו בשביל שאני אשחק להם. בשביל שאני אשחק להם בקבוצה. כן, וואי, אני מתה על זה. זה כיף לי ממש. אין לי הרבה זמן לעשות ספורטי בעצמי, אני חייבת להודות, וזה באמת, זאת באמת בעיה. צריך לחזור אילן לאימוני כושר שהיית עושה לנו, נבוא לעשות אצלך. תגידי רגע, מי שומר על הבנות כשאתם שניכם עסוקים באימונים וכזה? אז זהו, שהגדולה אצלי אחרי הגן נגיעה לאולם. הרבה פעמים, רוב הזמן אני נמצאת באולם, ויש לנו מטפלת שנמצאת, עם הקטנה יותר, שנמצאת המון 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 שעות איתה ביחד. אתם גרים בחולון? כן, אנחנו עברנו לפני כמעט שנה לחולון, גרנו במושב בצפון, בדיוק מהסיבה הזאת, הורים של בעלי גרים שם, וחשבנו שאולי זה יעזור, אבל הנסיעות היו קשות מדי למרכז מהצפון, וזה היה מורכב, וזה חלק מהאתגר בלהיות אימא ומאמנת נבחרת ישראל בהתעמלות. אין ספק. חלי, מה ככה לקראת השאלות הקצרות של סוף הרעיון, איזה מסר היית רוצה להעביר לספורטאיות שלך, לספורטאיות צעירות בכלל, כמי שעשתה את הדרך ממתעמלת אישית לקבוצתי, למאמנת נבחרת ישראל, ושוב אני מזכיר בדרך... שני תארים אקדמיים וקורסים בינלאומיים ומאמנת של FIG, באמת, אני אומר את זה כי זה לא מובן מאליו בתוך מסלול חיים כזה עמוס. אני חושבת שכמו שאמרתי לך לפני זה, המסר העיקרי הוא
לעבור, זאת אומרת, קשה להיות ספורטאי, ספורטאית ברמה גבוהה, לא משנה באיזה ענף, על אחת כמה וכמה בהתאמנות אומנותית. ולפעמים באותו רגע, בנקודת זמן, זה נראה כמו הדבר הכי נורא שאתה יכול לעשות לעצמך. אני שמה קצינה, אבל יש איזה דקות באימון שאתה אומר לעצמך, מה לעזאזל אני עושה פה? כן. והדבר הזה מתגבש לאיזשהו אופי, לאיזושהי, אני זוכרת שכשפרשתי היו לי, לא הבנתי איך אנשים מתלוינים שאין להם זמן בחיים. זאת אומרת, הייתה לי איזושהי תחושה של מה קורה? מה עושים עם כל הזמן הזה עכשיו? מה עושים? בדיוק, מה עושים? וכמו שאני אומרת לבנות בנבחרת, כל מי שאני, היכולת הזאת להגיע לכל מקום ולעשות את המקסימום, ולא לוותר לעצמי, אני אפילו לא צריכה להגיד את זה לעצמי, זה בא לי טבעי בלי לחשוב פעמיים, ההבנה הזאת שאם אני עושה משהו, אני עושה אותו ב-100% הכי טוב שאני מסוגלת בזה הרגע, והדבר הזה, אני בגיל 20 הגשמתי את החלום הכי גדול של החיים שלי, תחשוב עוד כמה עוד חלום, ההבנה הזאת שיש אנשים שחיים את כל החיים ולא הגשימו חצי חלום, והדבר הזה שאתה בגיל 20 מגשים את החלום הכי גדול שלך, גורם לך להבין שכל חלום שיש לך בחיים אתה תגשים אותו, ובגלל זה התארים, בגלל זה הדברים, חיפשתי את עצמי, גם עבדתי ביחידה לספורט הישגי שנה, זה היה אחד החלומות שלי. היה פשוט אחר כך באיזשהו שלב הייתי צריכה לבחור עם אימון הנבחרת או להישאר מאחורי המחשב, ובחרתי לו באותו הרגע אימון נבחרת, אני לא יודעת מה יהיה בעתיד, אבל זה כל פעם הדברים הקטנים האלה שאתה יכול לחלום ולהגשים, אין את זה, באמת, אני לא מפחדת לומר את זה, אין את זה לאף אחד אחר חוץ מלאותה ספורטאית שעברה את המסלול הזה. אי אפשר לקחת את זה. וזה המתנה הכי גדולה של החיים, ואם זה אומר שיש קושי, וצריך להתמודד עם דברים, בזמן שאחרים יושבים ורואים פוקפורן, אוכלים פוקפורן בסרט, אז זה מה שיהיה, כי אחר כך אתה מסתכל כולם מלמעלה, לא בהתנסות חלילה, אבל אתה מבין פתאום את העוצמות, ואת מה שזה נתן לך, וזה דברים שאתה יודע רק בדיעבד, אז אני יכולה לדבר על מחר, אבל זה, אתה יודע. נכון, את יודעת, אז אצלי זה התבטא, כשהלכתי לטירונות, ואנשים מסביבי כאילו התלוננו על בטירונות, שקשה להם, לא, אני לא מדבר פיזית, אני מדבר נפשית, כאילו, לעמוד במסדר, להיות מסודרים, להיות בזמן, להיות זה, כל היה נראה לי כמו משחק, זה היה נראה כמו משחק ילדים. רחלי, אנחנו לקראת סיום, ממש ממש יכול להיות שיקטעו אותנו באמצע, אבל אני עם שאלות מהירות, שהתשובות שלך צריכות להיות מהירות, אוקיי, בוקר או ערב? בוקר או ערב? ערב. ים המלח או כנרת? כנרת. פיצה או סושי? פיצה. מחשב או טלוויזיה? טלוויזיה. אירופה או אמריקה? אמריקה. שוקולד חלב או מריר? מריר. הודעת טקסט או שיחה? הודעת טקסט. לאונרדו, דיקפריו או ברד פיט? אוי, לא הם ולא הם, בא לי. סמלה או מכנסיים? סמלה. שיער אסוף או פזור? ירום פזור. כלב או חתול? כלב. גשם או שלג? שלג. לרקוד או לשיר? לרקוד, בוודאי. ברור. נעלי ספורט או כפכפים? נעלי ספורט. מתוק או מלוח? מתוק. קומדיה או דרמה? קומדיה. מסעדה או שופינג? מסעדה, חד משמעית. והשאלה שאני שואלת את כל האומנותיות, קבאיבה או קנאיבה? קנאיבה. קנאיבה. אז רחלי ויגדורצ'יק, המון המון תודה שהתארחת אצלי בספורט לייב צ'אט, את מקסימה ואינטליגנטית ונהדרת, ואני באופן אישי מאוד מאוד אוהב אותך, היה לי ממש ממש כיף להריח אותך, אני בטוח שלכל הצופים שלנו גם, תשמעו ותזכרו את מה שרחלי סיפרה לנו כאן, הדרך שעשיתי היא דרך מדהימה, ואת רק בתחילת הדרך, כן? יש לך עוד המון המון דברים לעבור, ואני בטוח שכמו שאמרת, תעשי אותם הכי טוב שאת יודעת. אז המון המון תודה רחלי. אילן, ממש ממש תודה, אני נהניתי, זה היה אחת השיחות היותר כיפיות שהייתה לי. ממש תודה. נהדר, נהדר, ותודה לכל מי שעוקב אחרינו, ביום שבת התארח אצלי אניס הוג'יץ' לדרר, השופט הראשי של סלובניה וחבר טוב שלי ואלוף יוגוסלביה לשעבר, אז זה יהיה מעניין באנגלית. רחלי, נשיקות. נשיקות. לילה טוב לכולם. ביי מאמי, ביי. ביי, תודה.